בליקוטי מרן, רבנו כותב שצריך כל אדם ללמד זכות. אין על עצמו, אין על אחרים, ואין על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אחד העבודות הגדולות של היצר הרע בדור שלנו זה ההקפדה. כי אנחנו רואים, מרגישים, שאנשים לא מתנהגים בסדר. לפעמים אנחנו גם מקפידים על עצמנו, לפעמים גם אנחנו לא מתנהגים בסדר. אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול. להשתדל מאוד ללכת בהסתכלות חיובית ולא בהסתכלות שלילית. מדוע? מכיוון שבאמת המשפט האמיתי זה לא, הרבה פעמים זה לא לפי איך שאדם מתנהג, אלא לפי הקשיים שאדם מתמודד איתם. והיום, שאנחנו מתמודדים עם קשיים כל כך גדולים, ממילא זה טבעי וזה מצוי שאנחנו גם נעשה טעויות. לכן, אנחנו צריכים ללכת עם נקודה חזקה מאוד, להבין שגם אם אנחנו טעינו, גם אם אחרים טעו, להשתדל להסתכל על זה בעין טובה. מדוע? מכיוון שיכול להיות שבאמת האחרים או אנחנו, באמת לא, אנחנו לא אשמים. אלא מתוך המצוקה, מתוך הלחץ, מתוך בלבול הדעת הגדול, עשינו את הטעויות. וחשוב מאוד מאוד לדעת את הנקודה הזאת, לכן זה העניין של עומק לדון לקו זכות. כי לדון לקו זכות זה לא אומר שאנחנו אומרים על מעשה שלילי שהוא חיובי. מעשה שלילי הוא שלילי. אבל אנחנו דנים לקו זכות את מי שעשה את המעשה, שעשה את זה מתוך טירוף הדעת, וכמעט, כמעט, רוב מה שקורה היום זה נעשה מתוך בלבול מאוד גדול, מתוך מצוקות מאוד גדולות, ואנחנו, העבודה שלנו זה לדון לקו זכות ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שירחם על עם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.